Santa sana ot banana tatatapapapapapam santo santo ot banana. די, אולי תפסיק כבר. לא יכול להפסיק, זה נמשך מאליו. קוף מעצבן. תפסיק לרוץ אחריי, מי אתה? השאלה היא, מי אתה? פעם ידעתי, עכשיו אני לא בטוח. אני יודע מי אתה. בוא הנה, זה סוד. סנטה סנה, עוד בננה, נגדנה, נגדנה, נגדנה. די כבר, מה פירוש כל השטויות האלה? פירוש הדבר שאתה בבון, ואני לא. נדמה לי שאתה קצת מבולבל. טעות, לא אני מבולבל, אתה אפילו לא יודע מי אתה. או, ואתה בוודאי יודע. כמובן, אתה בנו של מופסה. להיט. היי, חכה,